אני מנמק את הרוויזיה שהוגשה על ההסתייגות של חבר הכנסת קלנר וחבר הכנסת סעדה. הרוויזיה הוגשה, אני רק מעדכן שאני רק מעדכן שהנושא החדש שהוגש בנושא זה על ידי חבר הכנסת עודד פורר ועל ידי חבר הכנסת פינדרוס ועל ידי חברת הכנסת שרון ניר נדחתה על ידי ועדת הכנסת. אני יש אלוהים בשמיים. ככה נראית הרביעה.